אתם יודעים שאי אפשר לא להיות ערים לזה, שהשבועות האחרונים הם שבועות של קטגוריה בין בתי מדרשות ותלמידי חכמים לעניות דעתי, אולי אפילו בלי, לא צריך את העניות כאן, אפשר להגיד לדעתי, בראייה בהירה, חבל שכך ולא לצורך, אבל לא תמיד אנחנו שולטים בזה, בדרך אנחנו לא שולטים בזה, ומסיבות שונות, מכיוונים שונים, שאלה קשה שאפשר היה לדבר עליה באופן ענייני, ושאפשר לדון מה צריך לעשות לכאן ולכאן, הופכת להיות כאילו שאלה אידיאולוגית עם סכסוך רב שנים והתפרקות של בתי מדרש, כאילו שפירוק של ציבור וכולי, ודברים מאוד חריפים, והלב כואב שזה הולך בכיוון הזה. מה אנחנו יכולים לעשות? נגיד לכם מה אני חושב שיכולים לעשות, ככה גדלתי על השקפה כזאת ואני רוצה להעביר אותה הלאה ולבקש מכולנו שאנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים לעשות. מחלוקת בין תלמידי חכמים זה דבר טוב. כשהיא שומרת על המידה שלה, כשהיא עניינית, שהיא לגופו של עניין, והיא לא בגלל שיש דיון אחד אז מפרקים את הכל, וגם לא כשהמחלוקת מתנהלת בהקצנה והכתבה של ההגדרה של בעלי המחלוקת, מי הם, מה הם ומה הם עושים וכו', לכל הצדדים. אומרת המשנה, במסכת יבמות, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בזה ובזה ובזה ובזה, בדף י"ג, כן? במחלוקות גדולות, בענייני אישות וממזרות וייבום וכולי, לא נמנעו לשאת נשים אלה מאלה, ולא נמנעו מלעשות טהרות אלה על אלה. ובתוספתא מסיימים שם באמת בשלום אהבו וכולי. מה פירושו של דבר? שבקלות יכול היה להיות שבית שמאי יגידו על בית הלל, שהם מקילים בהרבה דברים בהלכה ביחס לבית שמאי, שהם ליברלים, רפורמים, נאו-אורתודוקסים וכו' וכו'. ובקלות בית הלל יכלו להגיד על בית שמאי שהם קנאים, מתבדלים, שהורסים את המציאות עם האמת האחת שלהם, שהכל יישרף, שאף יהודי לא יעשה תשובה אם יתנהגו באופן הזה וכו' וכו'. ואז היו מתפרדים, יכלו לדבר ככה. אבל למרות שהיו להם סיבות טובות, ומחלוקת בית שמאי ובית הלל, כפי שכתוב באריזה ובתניא, היא ממש מהשורש של האצילות, זה בא מצד החסד, בית הלל, זה בא מצד הדינים, הגבורות, וזה ממש אפשר להגיד שזה היסודות הכי מהותיים, כאילו של הימין ושל השמאל ושל הצדדים השונים שבמידות האלוקיות, ולכן זה באמת פיצוץ וכולי, לא נמנעו, הם לא הגדירו אחד את השני באופן הזה. ולכן שומה גם עלינו, כן, אפשר לחלוק וצריך לחלוק, יש מחלוקות בתורה ויש מחלוקות גם בהשקפת עולם, אבל מחלוקות בהשקפת עולם לא הופכים מי שאתה חולק עליו לקנאי, לרשע, לאטום וכו' וכו', ולא הופך מהצד השני את מי מהצד השני לרפורמי, לחופשי, לליברל, לזלזלן וכו'. ואם הוא הופך, אנחנו מקלקלים גם את המחלוקת, גם את האמת, גם את מידת האמת, וכמובן שאנחנו מקלקלים את מידת השלום. ולכן חשבנו, יש עכשיו בהרבה בתי מדרשות בארץ תפילה לרפואת ראש ישיבת הר המור, הרב מרדכי שטרנברג, שהוא חולה קשה, חולה בסרטן קשה. והרב מרדכי, הרב מוטי, כמו שקראו לו פעם במשך השנים, נהיה הרב מרדכי, הוא ממרביצי התורה הוותיקים, ממש הוותיקים בציבור הציוני דתי בכלל, כבר למעלה מ-40 שנה, כ-20 שנה בישיבת מרכז הרב, ולמעלה מ-20 שנה, 25 שנה בישיבת הר המור. ואני לא למדתי אצלו באופן אישי, אבל כן נגיד משהו אישי. רבים שלמדו אצלו, כאילו מתארים את הלימוד, את הגישה ללימוד, קודם כל במתיקות גדולה, בהארת פנים גדולה, ואחר כך בעיון, במתינות, בשכל ישר, ובהבנה מהירה של הסוגיות. וגם אני יכול לומר, וזה אני אומר לכם ממש מעדות אישית, שקיבלתי לפני 7 שנים, ספר של שיעורים שלו על פרק ראשון של מסכת שבת, שיצא בגבעת שמואל, שהוא העביר בגבעת שמואל, בכולל בגבעת שמואל. זה לא הגיע מהרב מומי, זה הגיע ממקור אחר. קיבלתי ספר שלו, שלמדתי שבת לפני 6 שנים, ולפני שנה עוד פעם. הספר הזה היה מונח על שולחני, וקראתי לא מעט שיעורים, כן, שלמדתי לא מעט שיעורים שהוא נתן. אני אומר גם באופן אישי, שהדברים מהירים,
השיטה מסודרת ומעמיקה, הניסיון להבין לעומק, גם תוך קריאת הסוגיה וגם בכלל בלימוד, הוא מאוד מאוד משמעותי. חלק מהדברים קיבלתי, חלק מהדברים כדרכה של תורה, הלכתי בדרך אחרת, אבל גם אני באופן אישי מהלימוד הזה קיבלתי הרבה, ומשיחה עם תלמידים שלו, וזה דבר שקיבלנו מרבותינו. אני רוצה להעביר לכם כדרך כשיטה. קדושת התורה וכבודם של תלמידי חכמים לא תלוי באידיאולוגיה שלהם, לא תלוי באיזה בית מדרש. וחשיבותה של תורה וקדושתה של תורה צריכה להיות בכל מקום. ואני רוצה שאנחנו נחנך את עצמנו, ונגיד לעצמנו שיש תורה ויש תלמידי חכמים ויש קדושה, מכבדים אותם ולומדים את תורתם, יהיו מכל בית מדרש, מאיזה מדרש, בית מדרש שלא יהיה. ואני לא מטיף מוסר לאף אחד במקום אחר, אני רק אומר, אני מתפלל, כן? שאותו דבר בדיוק יאמר מכל צד, כן? שיש מחלוקת ויש שאלות בהשקפת עולם ובצדק, צריכות להיות לפעמים גם בדרכי לימוד, הכל בסדר. אבל חשיבותה של תורה, קדושתה של תורה, כבודם של תלמידי חכמים, צריך להיות מעל לזה. ולכן, כשיש תלמיד חכם מפורסם וחשוב, שהעמיד תלמידים הרבה, ותיקי תלמידי החכמים, ומרביצי התורה, בטח בציבור שלנו, בציבור הציוני דתי, שחולה וצריך תפילה, אז נתפלל עליו. ונתפלל יחד עם התפילה עליו, לשלומה של תורה, ובכלל שלום בין תלמידי חכמים ובעם ישראל. נגיד פרק תהילים, ותענו אחריי, ואחר כך נגיד מי שברך. שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לקול תחנוני. אם עוונות תשמור יה, אדוני מי יעמוד. כי עמך סליחה למען תברך. קיוויתי אדוני קיוותה נפשי, ולדברו חלתי. נפשי לאדוני, מי שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד והרבה עמו פדות. והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. מי שבאר אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וירפא את החולה הרב מרדכי בן רבקה. בעבור שכל הקהל הזה מתפעלים ועבורו בזכר זה הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה לרמה חברה לשסה גידיו, בתוך שאר חולי ישראל רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.